היי, מה שלומכם? ברוכים השבים לערוץ. לי קוראים עופר, לערוץ הזה קוראים גיטרה בקליק. בווידאו הזה נעסוק בפריטה מסוימת של שיר, שנקרא פרנדס, מי שלא מכיר, מרשמלו ואן מרי, שיר טיפה ישן, שיר פופי כזה. אבל בחרתי אותו בגלל שיש בו פריטת ארפג'יו, זה בעצם פריטה שמפרקת את צלילי האקורד. בעצם פריטה ככה שגורמת לכם ללחוץ את האקורד בצורה יותר מדויקת. אז כדאי לכם להצטרף לשיעור הזה, קחו גיטרה ונתחיל. אז בווידאו הזה, כמו שאמרתי, אנחנו עוסקים בפריטת ארפג'יו ולהעביר ארבעה אקורדים שונים. ריף. מה שעשינו פה זה AM. בעצם אם תסתכלו על יד ימין, אני מכין את שלושת האצבעות על שלושת המיתרים הראשונים, ואני עושה אגודל, אצבע, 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 מתחת למיתרים. פריטת ארפג'יו. עכשיו, מה שטוב בתרגול הזה, זה בעצם מכריח אותנו ללחוץ בצורה נכונה, שזה לא יהיה, שהמיתרים האלה לא יהיו תקועים, אלא שמכל אצבע יצא צליל מדויק. אז אני עושה 5-3-2-1, אחרי זה C, אותו דבר, באקורד C מתחיל מ-5 גם, F, ב-F אפשר לעשות צורה קלה יותר, לא חייבים ללחוץ פה את שניהם, מיתר 1 ו-2, אני עושה ככה, בסדר? מיתר ראשון פתוח, כן? 4-3-2-1, ופה אני בעצם עושה כמו D, רק עליתי טון למעלה, הוספתי את הזרת מאחורה, ופרטתי את שלושת המיתרים ביחד, ואז עזבתי את הזרת. בסדר? זה בעצם אקורד E, אפשר לעשות אותו גם פה. אז ככה זה בעצם מלווה את השיר. ואז שמתחיל הפזמון, אם בא לכם קצת לצאת מהדבר הזה, אנחנו עושים A'm, טום, צ'ה, ו-C, טום, טום, צ'ה, F ו-E. יוצא מה-E הגבוה הזה. חוזרים. לא מנויים כאן, אתם מוזמנים להצטרף לערוץ בעלות מאוד סמלית, תלחצו פה להצטרפות. מה שאתם מקבלים מזה בעצם זה בעלות של 11 שקלים בחודש, אתם יכולים לעזור לתמוך בפעילות של הערוץ של גיטרה בקליק, אני יכול לעלות עוד תכנים ולהתמקד וככה להיות קשוב לכם, לעלות דברים שאתם רוצים. אתם תזכו גם ללייבים בלעדיים, אז אתם מוזמנים להציץ פה לעוד מידע ולהירשם לערוץ, תקבלו עדכונים על סרטונים שעולים. אני אשמח ללייק ותגובה לסרטון הזה, לדברים נוספים שאתם רוצים שאני אלמד. עד אז נתראה, להתראות.